פנטסטית. שש שניות לזרוק. ברטימור, שלוש שניות, זורק על פניני, וגם בולע. ברטימור. רנדל הולך עם מתן האור. ניסיון לשלוש, ועכשיו זה נכנס. ברטימור. שתיים ורבע הדקות האחרונות. מכבי לוחץ את הכדור להפועל רחוק מהסל. והם כמעט ולא מראים את הנקודות. הנה הנקודות. קנסל נהדר של ברטימור מעל שון ג'יין. זה מן הכלל ברטימור, עשר נקודות הערב. קלי עובר את ג'יימס, למה לא גמר את זה? הנה יש לשער. מה תגיד על ברטימור הערב, צביקה? כל הכבוד, משחק מצוין. סטיף. טימור. יופי של צהל. יופי של הנעת כדור של מכבי. טימור, הפועל תל אביב הערב. שתי הדקות האחרונות של המשחק הדרמטי הזה. הפועל בהתקפה עכשיו. סטיף, מי לוקח אחריות? זהו קלי. מתן האור מגיע כדי לקבל את זה בחוץ, אבל זה הולך פנימה. לא יאומן מה עושה הערב ברטימור. משחק חייב. 60-59. סמית לוקח את הכדור. מאבד את הכדור. שוב ברטימור. כל הדרך עד הסוף. ברטימור עם 20 נקודות. מטריף כאן את הקהל, הפועל ביתרון שלום. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל